זה? מי זה? מי זה בבא אווירון ארבלוקי? מי זה? רגע. רגע. זה מה הוא שם במזוודה? בישראל. מה הוא לוקח? כלום. את המזוודה שלו. את החלון. מה? החלונים. רגע, מה הוא שם במזוודה? הפתעות. למי? לנו. מי זה לנו? אבא ואבא ואבא ואמא. אוקיי, מה עוד הוא מביא? היי, מה הוא מביא במזוודה? תחתון ומכנסה, זה הכל. מה? ואיפה הוא שם את סבתא סוסי? בצד. אוקיי. רגע, ומה עם מברשת שיניים? כן. הוא מביא? ומה עם חולצה? כן. מה עוד הוא צריך? סוכריות. סוכריות? בשביל מה הוא צריך סוכריות? זהו כמו שלנו. כמו שלנו? רגע, ומה עם נעליים? צריך? אוקיי. ומה שמים מתחת לנעליים? אני לא יודעת. מה שמים על הרגליים לפני שנועלים את הנעליים? גרביים. נכון. ומה עוד עושים? מה שמים על הפנים? קרם משיניים. מה? קרם. צריך קרם? מה עוד הוא צריך? איך הוא מסתרק? Daddy knows it's on here. אז מה הוא צריך להביא? All the pencils. מסרק. והוא צריך להתאפר? אז מה הוא צריך להביא? פורים. פורים? מה מביאים בפורים? איפור. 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 אוקיי. הבנתי. ומה עוד? רגע, אבל הנה, סבא לייזר כבר בא, אני רואה שהרבלי כבר סימן לך אותו. עכשיו בא סבתא סוסי? ארבלי, מה הכנת היום לאכול לארוחת ערב? מה זה? מה זה? תגידי כל דבר מה זה. מה זה? טונה עם מים, בטטה, מה זה? דג, איזה דג? לוח, מה זה? דג מלוח. מה זה? זה דג מלוח. לא, זה לא דג מלוח, מה זה? אני לא תספרי, יודעת. מה שמנו בזה? לא יודעת. מה שמת בקערה? אני לא יודעת. מה? אני אעשה. מה שמת שם? את יכולה לעזור לי? כן, שמנו שם קישואים. נו. מה עוד? כלים. קמח. קמח. מה עוד? זה. צע. מה עוד? מלח. פלפל. ואז ארבלי רצתה לאכול את זה. די. זה כבר שמנו רק את הדברים בקערה, אבל אז מה אמא אמרה לך? לאכול. שמותר לאכול את זה? כן. אפשר לאכול. עכשיו כן, כי איפה זה היה? עכשיו במקרר. זה היה מוכן. זה היה במקרר. זה לא היה במקרר. במיקרוגל. לא. באת בבית. בתנור. לא בבית. לא, בתנור. לא בבית. הנה, עכשיו מי זה בא? מי זה בא? אני יודעת מי זה בא. אני יודעת, סבא מנדי. לא. דודה שירי. סבתא חנה. סבא ינקו. סבתא שושי. סבא אורן. צ'יקה! צ'יקה! מה? אז מי בא? ראמצ'וק. אוקיי. ראמצ'וק? לא, קודם הפתעות. הוא שם במזוודה הפתעות.
לא, קודם הפתעות. אוקיי, הוא שם. לא, תשים כבר. הוא שם. אבל הוא לא... לא, אבל הוא עוד לא שולט עץ לבן ואין לו משחקים. אין לו פה משחקים? לא, כי הוא כבר במזוודה, את לא רואה אותם. אני לא רואה אותה. הנה, הוא סוחב את המזוודה. Baik, ini si Kalima. אבל איזה זעים בבתיה. מה? זה להיות את הדמויות זעים בבתיה. כן. תגידי ביי, רגע, תעשי ביי ביי. ביי ביי.